נשיא המדינה ראובן ריבלין, שר הביטחון אביגדור ליברמן, הרמטכ"ל רב-אלוף גדי איזנקוט, מפקד זרוע הים אלוף אלי שרביט, מפקד בסיס ההדרכה אלוף משנה נדב תורג'מן, סגל הקורס, ותיקי החיל שתרמו רבות לבניין עוצמתו הימית, משפחות יקרות הכוללות גם את נשיא בית המשפט לשעבר השופט אהרן ברק ורעייתו. תודה לכם המשפחות, תודה מקרב לב על חינוך החובלים החדשים לאהבת המדינה, העם והים. וביום החגיגי הזה, מעל כולם, בוגרי הקורס, קורס 137, שניצבים כאן במדים צחורים. הקורס הוא קשה. מי שעבר אותו הוכיח לא רק יכולות, אלא גם כוח רצון גדול, וזהו אולי המרכיב החשוב ביותר, משום שכוח הרצון האישי והקולקטיבי שלנו הוא הערובה לעתידנו, הוא המפתח לביטחוננו. הים בוגרים, הים הוא קשוח, אבל אתם הוכחתם שאתם קשוחים באותה מידה, אם לא יותר. כולנו גאים בהשקעה שלכם, כולנו מתברכים, משפחות, בפרי עמלכם. הציונות היא יישוב האדמה והפרחת השממה, אבל היא גם, כפי שאמרו אבות הציונות ומנהיגי היישוב, היא גם כיבוש הים, או כפי שהם התבטאו, גאולת הים. ובזה הם התכוונו ביכולת שלנו לרתום את הים, תחילה לצורכי הציונות ואחר כך לצורכי המדינה. הטמעת החשיבות של הים בתודעה הלאומית לא קרתה ביום אחד, זה לקח זמן. אך בחלוף השנים חידשנו את בריתנו עם הים בהמשך לתקופות זוהר בעברנו, בימי התנ"ך, בתקופת ממלכת שלמה, ואחר כך בתקופת החשמונאים בממלכת ינאי, שאחד מסמליה היה עוגן. בין אלה שקראו לנו לחדול מן האדישות כלפי הים בתקופה החדשה היה איתמר בן אבי, בנו של אליעזר בן יהודה. הוא שאב השראה מאביו של גיבור ארגון נילי, אבשלום פיינברג, מישראל פיינברג, שהעז להפליג לבדו בסירה רעועה, כך הוא אמר, מחדרה לחיפה. תחשבו כמה התקדמנו מאז. פיינברג ובעקבותיו אנשי נילי הבינו היטב את משמעות הים עבורנו. איתמר בן אבי, שחלק להם שבחים, כתב ב-1935: כל המרחב התחול אשר לפנינו פתוח הוא לרווחה, באין מעצור על דרכנו החופשית. הים התיכון וים סוף יהפכו לאשנבים עבריים אל אוקיינוסי העולם. כמה שהוא צדק. הפכנו את הימים סביבנו לאורכי חיים, הבאנו מעפילים, טיפחנו קשרי מסחר וכלכלה עם אסיה, אפריקה, אירופה, כל היבשות, רקמנו יחסי ידידות, מצאנו במעמקי ים אוצר ענק של גז טבעי. אין ספק, הים מספק לנו הזדמנויות רבות. מעל הכל, הים מגדיל את השטח הקטן של מדינת ישראל ומאפשר לנו לפרוס את כלי השיט שלנו מעל המים ומתחת למים במרחב עצום, וזה נותן למדינת ישראל כוח עצום. בתחילת השבוע היינו עדים
להתנגשות חריפה מול גרורותיה של איראן שניסו לחבל בשיט הבינלאומי במיצרים בפתחו של ים סוף. אם איראן תנסה לחסום את מיצרי באב אל-מנדב, אני משוכנע שהיא תמצא את עצמה מול קואליציה בינלאומית נחושה למנוע ממנה זאת, וקואליציה זאת תכלול גם את מדינת ישראל על כל זרועותיה. לוחמי ומפקדי חיל הים, השמירה על נתיבי הים לישראל ועל חופי ישראל היא האחריות שלכם. זאת השליחות החשובה שאתם ממלאים. ביטחוננו תלוי בזירה הימית לא פחות מאשר בזירות האוויר והיבשה. חלק משמעותי מן המערכה שאנחנו מנהלים נגד איומי הטרור בדרום ובצפון מתנהל בים. התרחבות המשימות שמוטלת על חיל הים איננה בגדר סוד. בעצם חלק גדול ממנה הוא כן בגדר סוד. עשרות המבצעים הנועזים שאתם מוציאים לפועל מדי שנה מבססים את עוצמתנו ובעת הצורך גובים מחיר ממבקשי נפשנו. ב-70 שנות עצמאותנו השתנתה היכולת הימית שלנו מקצה לקצה. החיל הקטן והצנוע שתרם את חלקו להדיפת הפלישה במלחמת הקוממיות צמח לזרוע חזקה, ארוכה וקטלנית. המשקל שלה בביטחון הלאומי נמצא בעלייה מתמדת. תורת הלחימה משתכללת. אויבינו גם הם מפתחים יכולות, אבל לנו יש מטרה ברורה: להקדים אותם, לסכל איומים, ובמקרה הצורך להכריע את המערכה אם זאת תיכפה עלינו. מתוך ראייה לטווח רחוק אנחנו משקיעים בהתעצמות רבת ממדים של חיל הים, באנשים, בסטילים, בצוללות, בגלי שיט ובאמצעים אחרים, במיטב הנשק ומיטב הטכנולוגיה. החיבור בין לוחמים אמיצים, מפקדים מעולים, כלים מתקדמים, מאפשר לנו להגן על עצמנו בכוחות עצמנו מול כל איום. והרי זוהי תמצית הציונות. שינוי מעמדנו מעם נרדף וחסר מגן לעם חזק ומלוכד שאחראי לגורלו בארץ אבותיו. חובלים יקרים, תם פרק ההכשרה ועכשיו מתחיל הפרק הפיקודי-מבצעי. בין גלי הים הכחול ושובלי הקצף הלבן אתם תשמשו מגן למדינתנו. אני יודע שתעשו זאת עם הרבה חוסן, עם הרבה יוזמה, עם הרבה תעוזה. כשהגלים מתחזקים, החזקים מתגלים. אנחנו סומכים עליכם, אנחנו מצדיעים לכם, ואנחנו גאים בכם. הרימו עוגן, פלסו נתיבים במים רבים, ושובו בשלום לחוף מבטחים. מזל טוב לכם. זוהי שעתם של הצוערים המצטיינים.